בשביל להפוך את זה לקצת יותר מעניין, שלא אני אמשיך לדבר ולדבר, אני אבקש מקבוצה אחת, נציג מקבוצה אחת, שיבוא ככה ויחלוק איתנו, או תחלוק איתנו את מה ש... את ההצעה שלכם. ובאמת המטרה של החלק, הזה זה ללמוד אחד מהשני, כי בסופו של דבר כל אחד מאיתנו מגיע עם רקע אחר, יותר בריאים, יותר חולים, יותר מבוגרים, יותר צעירים, ובאמת ככה להביא את כל הידע שלנו וללמוד אחד מהשני. כמובן שאני גם פה, אני אתן את הדגשים שלי, מה בעיניי מתאים, מה בעיניי לא מתאים, אבל באמת ככה אני אשמח גם לשמוע מכם, מהניסיון שלכם. אז איזה קבוצה תרצה להציג את התוכנית שלנו? יאללה. אז זהו, שהתכנון היה איזה שתיים, שלוש קבוצות, אבל אני לא חושבת שמספיק, כי אנחנו... יפה. רק לדבר חזק, תודה. אה, בסדר. טוב, אז אנחנו תכננו חמישה אימונים, כמו שביקשת. אימון של יום ראשון, בגדול, תכננו את זה לשלושה אימונים עם המאמן ביחד ועוד שני אימונים עם המטפל שלו. כל אימון איתנו עם המאמן, אז אנחנו עושים איזשהו 15 דקות של חימום דינמי, שגם מוסיפים תרגילי שיווי משקל וגם עושים תרגילים של פתיחת פחי תנועה קצת, תוך כדי גם להזרים דם, לסכך את המפרק ולהכניס אותו לאימון. ואז עוד 30 דקות של אימוני כוח. ביום הראשון החלטנו לעשות לו שלושה סטים של סקווט, פשוט לקום מכיסא. אוקיי. כמה חזרות? 10 חזרות, שלושה סטים, 10 חזרות. זה לגבי הסקווטים. מבחינת ההתקדמות, אנחנו נרצה משבוע לשבוע לעלות באיזשהו חצי קילוגרם את המשקל, משהו כזה, כי זה באמת בן אדם מאוד מבוגר. וברגע שהוא כבר מגיע למשקל מאוד מאוד חזק, אז יותר אולי לבוא איתו קצת על הדבר תנועה ולהעמיק טיפה את הסקווט, אבל זה כמובן כבר בראייה הרחוקה יותר. עוד שני סטים של דדליפט, משקל גוף, ממש רק לגעת באצבעות ולעמוד, גם תרגיל שהוא... לא, לא, לא יודע אם באצבעות, אבל... כמה שהוא יוכל לרדת, גם זה בסדר. לא, להיות אופטימי זה טוב, זה... כן, פשוט כאילו, מבחינת הייתם צריכים לקלוט את התנועה. כן, זו תנועה מורכבת, אני מסכימה, זו תנועה מאוד מורכבת. יש פה המון אלמנטים, אבל תמשיך. כן, זה תרגיל שבאמת עובד כמעט על כל הגוף, הוא מאוד מורכב וחשוב, גם ליציבות, גם לכל שרירי הגב והיציבה שלו בעיקר, וגם לטווח תנועה, לכל השרשרת האחורית של הרגליים וכל מה שקשור לזה. ברור שהוא לא יגע באצבעות, אבל כל פעם תנסה קצת להעמיק. וזה מקרה פלא גוף תחתון, פלא גוף עליון, הוספנו עוד שלושה סטים של שכיבות צמיחה על קיר, ממש רק לפחוף את הקיר 10 פעמים, שלושה סטים, וקצת גב, הוספנו עוד שלושה סטים של חתירה כנגד גומיה בישיבה, שהגומיה נמצאת על המאמן עצמו, שהוא יכול לשלוט בהתנגדות, ובסוף עוד שני סטים של כפיפות בטן, פשוט לקום מהמיטה כמה שהוא מצליח ולחזור חזרה, לתרגל קצת את העניין של קימה ממיטה, לחזק את שרירי בטן שלו. זהו, זה לגבי האימון של יום ראשון. אז רגע, אז כמה תרגילים יש לנו במינה? יש לנו סקווט, דדליפט, שכיבות צמיחה, חתירה ו... ואנחנו מדברים על 5 תרגילים, 3 סטים של 10. בדדליפט אנחנו 2 סטים של 10, בכפיפות בטן 2 סטים של 10. אוקיי. ורק בחתירה אנחנו 3 סטים, ובסקווט 3 סטים של 10. אוקיי. יום שני נתנו לנו לטפל את השרביט. בעיקרון אנחנו באמת לא כל כך מבינים את המצב שלו, חוץ מהתיאור מקרי, אז ניסינו לשייף שאנחנו רוצים ליצור אימון של שעה. אז חילקנו את זה לחצי שעה הליכה וחצי שעה אופניים, שמבחינת התקדמות אנחנו נרצה לראות גם עלייה בקצב מסוים משבוע לשבוע, וגם אולי בזמן לא, אבל נראה לי בקצב יותר, כי זה באמת מספיק זמן. עלייה במרחק, זה יכול להיות אחלה, מדעת. כן, אפילו אם הוא עושה על הליכון או בחוץ, זה עלות באיזה 1 קמ"ש כל שבוע, משהו באמת קל, כי הוא באמת מבוגר. יום שלישי, עוד פעם אימון כוח עם המאמן, 15 דקות חימום. מה שעשינו עכשיו מבחינת רגליים זה סטפ-אפ, ממש עליית מדרגה.
שלושה סטים של 10 חזרות. אוקיי. עושה 10 עליות מדרגה לכל רגל, שלושה סטים כאלה. אולי להתחיל ממש איזשהו פלטה או משקולת קטנה כזאת, שלא לא לעשות דבר תנוע גדול מדי, כדי לעזור למה שיהיו במשקל. החלטנו להמשיך עם עוד שני סטים של דדליפט, של 10 חזרות. ופלג אופניון הרבנו קצת יותר את המישור תנועה השני של הכתפיים, לחיצות כתפיים בעמידה, אפילו במשקל גוף, רק להרים את האצבעות מעל הראש, ליישר עד הסוף מרפקים ולחזור. זה עשינו שלושה סטים של 10 חזרות. הוספנו עוד שני סטים של שכיבות צמיחה על קיר. והמשכנו גם עם החתירה כלי ארגוניה, שלושה סטים 10 חזרות. זה לגבי האימון של יום שלישי. אז כמה תרגילים תסכם לי היום? גם פה יש לנו סטפ-אפ, דדליפט, לחיצות כתפיים, שכיבות צמיחה וחתירה. אז אנחנו חמישה תרגילים, 10 חזרות, לפעמים שלושה סטים, לפעמים שניים. כן, נכון? כן. יום רביעי זה 45 דקות. 45 דקות. בסדר, זה נחשב. זה כאילו... כן, כן, אוקיי. אז ביום רביעי גם עם המטפל, עוד פעם להוסיף לאירובי, זה בעיניים רקע רפואי ולבבי נורא בעייתי. אז גם אופניים בהליכה, לא רצינו לגוון יותר מדי, כדי שקודם כל ישתפר ויתקדם בזה, וזה לגבי יום רביעי. יום חמישי, גם מתחילים 15 דקות חימום, החלטנו לעשות קצת משהו יותר כיפי, חמישה אימונים זה נראה לנו באמת משהו גדול והרבה, אז ללכת למגרש כדורסל, לתת לו אולי לכדרר קצת מבלי להסתכל על הכדור, לעשות קצת דברים, קצת לזרוק לסל, אולי לתת לו לדחוף אותי כדי טיפה להפעיל שרירי ליבה, להכניס משהו שהוא יותר כיפי, יותר מעניין, כדי גם קצת לשבור שגרה, גם שלא למה לחכות לסוף שבוע. זה במידה בפייג'מן, אתה משחק בקורסן. כן, אולי משחק אחר, אבל... משהו קצת לגרוש שגם. אני רוצה לומר משהו. כן. כשאני מתחילה לעבוד עם מישהו שאני צריכה לעזור לו, אז אני לא יודעת, ככה אני נוהגת, ואני חושבת שזה בסדר, אבל בואי תתקני אותי, תשני לי את זה, כי אנשים מנסים לשנות את זה אצלי. אז כשאני פוגשת את הבן אדם, כמו שאת אומרת, אני עושה שיחה וכו'. אחר כך אני מאמנת אותו רק אימון אחד בשבוע. ואז אני בודקת אותו בטלפון יומיים אחרי וארבעה ימים אחרי. שבוע אחרי כן אני אקח אותו ליום ראשון ורביעי, וכמובן שאני מבקרת אותו, אני ממש שמה לי בשעון ואני מבקרת אותו. ורק אחרי שבועיים או שלושה אני מזמינה אותו לשלושה אימונים. בואי תאמרי לי אם זה נכון, כי הרבה פעמים אומרים לי, את לא מסחרית, זה לא, הוא יברח לך, גם כאן מישהי אמרה לי, הוא יברח לך. למה פעם בשבוע? כי הבן אדם הזה אף פעם לא יתאמן, okay. הוא בן אדם חולה. אני רוצה לראות איך הוא מגיב. אני לא יודעת, ככה אני עושה, אבל בואי תתקני אותי. כמה זמן פעם בשבוע? וואו, כמה זמן, תראי. חצי שעה, שעה. לא, בשקט 50 דקות. כן. אבל לא מאוד עצים. לא אינטנסיבי. לא מאוד, עם הרבה, את יודעת, חגורת כתפיים והרבה המפרקים והרבה הזוקפים, כאילו, את יודעת, עם האקסטנשנים בקטנה וכל מיני... מותר לי לשאול מה ההכשרה שלך? כן, בטח, בהחלט. אני תואר ראשון ביציבה, אבל אני פילאטית שיקומית. ואני מתעסקת בתזונה לחולים ולכל מיני... וזה כל מיני תארים שרכשתי, ידעת, עם השנים בכל זאת. בת 59, אז אולי כל איזה שנתיים לקחתי לי עוד קורס ועוד קורס, ויצרתי לי מין בית כזה. ממש בית כזה. רק בשבוע הראשון את עושה אימון אחד, ואז בשבוע השני כן, עולה? כן, בשבוע השני... לא, בשבוע השני שניים. כן, ואז עולה... ואז אחר כך אני עולה רק לשלושה אימונים, רק אחרי שבועיים, שאני בטוחה, בואי, אני רוצה שתקני אותי. גם לא בטוח צריך שלושה, אני גם, בהכשרה שלי, אני מגיע להתקדמויות מטורפות משני אימונים בשבוע. אבל עם אנשים... אנשים מבוגרים, אני עובד בעיקר. אנשים נורמים, זאת אומרת, בריאים? אני עובד עם, כן, בריאים. לא, אני מדברת כאן על אנשים שמצרים קצת... אבל גם מפעמים שבוע, אם אנשים חולים אחת כמה וכמה, נראה לי שאת יכולה להגיע להתקדמות מאוד משמעותית גם ב-50 דקות. לא, אבל יותר חשוב לי,
לפעם בשבוע, בגלל שאני רוצה... אולי לשבוע הראשון בסדר, זה נשמע הגיוני, אבל לא חושב גם שחייב להגיע לשלוש ולארבע ולחמש. גם מפעמיים אפשר להגיע הרבה. אני אגיד לך את האמת, אני נדירים האנשים שאני מגיע אתם שלוש פעמים בשבוע. כן, אני גם לא רואה את זה. אני מעדיפה שהוא יעלה מדרגות, אני נותנת לו שיעורי בית, ואני בודקת. יש צורך, אבל לא בהכרח עם מאמן. כן, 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 כאילו, גם אני מתאמנת חמישה ימים בשבוע, אבל אני לא עושה כל יום רגליים, לא כל יום אימון רגליים. אז צריך באמת, אם עושים את זה בצורה כזאת שהיא נכונה מבחינת עקרונות האימון, אני לא רואה שום בעיה, אם יש את הרצון, עד רבה. אבל מבחינת הפעם בשבוע, אני לא רואה סיבה לא לעשות פעמיים בשבוע, אבל אם זה מרגיש לך נכון, וכאילו, אני גם לא רואה... אם זה מה שמרגיש לך וככה את עובדת, אז תמשיך להמשיך כך. כן, אני לא רואה סיבה לא לעשות פעמיים בשבוע. אני כאילו, עם הרבה אנשים שעבדתי, התחלתי מההתחלה פעמיים בשבוע, בדרך כלל אני מתחילה חצי שעה, אבל אני לא רואה סיבה לא. מגיעה אליהם הביתה לחצי שעה? היו לי כאלה שכן. כן? כן. איך את מתמחרת אותם? זהו, כן, זה לגמרי. זה משלמים שיעור שלם. לא, יש לך מחיר, ואם הוא מוכן לשלם, מבחינת אם הוא משלם לך להגיע הביתה, מחיר של הגעה הביתה הוא יותר יקר. כן, אבל הוא משלם לך עבור שעה אפילו שאת נמצאת חצי שעה? או שאת מתמחרת אותו? לא, יש לך תמחור של חצי שעה, תמחור של 50 דקות. הבנתי, כן. כן. כי יש אנשים שבאמת לא מסוגלים ברמה הפיטנס, הם לא מחזיקים חצי שעה. אז אין טעם ללכת לשם 50 דקות לצורך העניין, ויש אנשים שכן, שזה מסוים, שאפשר לעשות את זה. אז אני אגיד לך גם מה עוד אני עושה, בהתחלה אני מגיעה בחינם. אוקיי. בדרך כלל אני לא מגיעה, אבל אם אני צריכה להגיע אליו, הוא תלמיד שלי, אז אני בכיף מגיעה לאיזה חצי שעה, 20 דקות, ואני מגיעה ללא תשלום כאילו ממתנה כזו ממני. בסדר, שוב, זה השיטת, זה השיטת, כאילו, העסק שלך ואיך את בונה את העסק שלך. באמת, בזה שכל אחד יעשה מה שנכון לו ומה שמרגיש לו, את יודעת. כן. נכון, אבל סורי, פשוט, בגלל שלנו לא הרבה זמן, אני חוזרת, אתה סיימת עם התוכנית, נכון? כן. אז אין לנו הרבה זמן, אז אני אציג לכם ככה בקצרה. ושוב, זה משהו מאוד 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 כללי, אוקיי? בגלל שאין לנו פה באמת, פייג' לא נמצא איתי פה פיזית, אתם לא יכולים לראות אותו ולמה הוא מסוגל, זה נורא קשה לבנות תוכנית ואני יודעת את זה, אבל זה הכי קרוב. ניסיתי להוציא ממנו וידאו שממש ככה זה, אבל זה היה מסובך מדי, אז הבן שלו כתב לי את הפסקה הזאת. אז באמת, גם מה שאני אוהבת להראות לכם זה משהו נורא נורא כללי, ויש שם הרבה מקומות לעשות את זה יותר ספציפי לאותו בן אדם. אבל הצורה שאני ניגשת פעם ראשונה, אחרי שעשיתי את התשאול הראשוני, אחרי שעשיתי את המבדקי מאמץ למיניהם, מה שאני בדרך כלל עושה, אני קודם כל כותבת לי כזה כמה פעמים בשבוע הוא הולך להתאמן, אז אנחנו יודעים שפייג' הולך להתאמן 5 פעמים בשבוע. מבחינת האינטנסיטי, אני יודעת ש-ACSM אומרים, שלושה סטים, אם אני לא טועה, של 8 עד 12 חזרות. אני לא רואה שום סיבה לעשות 8 חזרות עם בן אדם בן 87. המטרה שלי עם אנשים בגיל הזה זה endurance, זה סיבולת, זה שהם יהיו מסוגלים לבצע את אותו תרגיל כמה שיותר פעמים. 8 חזרות מבחינתי זה בן אדם שעכשיו הולך לפאורליפטינג. פייג' הוא בטח לא כזה. אז אני בדרך כלל, עם האוכלוסייה המבוגרת, אני בדרך כלל נוטה לשני סטים של 12 עד 15 חזרות. איך אני יודעת שהעצימות היא העצימות הנכונה? וזה נכון לכל דבר, זה לאו דווקא לזה ספציפי, אבל שבין השלוש לשתי חזרות האחרונות של אותו סט נעשות במאמץ. זאת אומרת, עשיתי סקואט, עשיתי, אני מגיעה לחזרה, נגיד אני על 15 חזרות, אני מגיעה לחזרה 13, 14, 15 שלי, זה כבר כזה, זה לא, אם זה כזה, אז יש פה מקום להעלות את העצימות, זה קל מדי. מבחינת זמן,
אני בגיל הזה בין 30-45 דקות, אם יתנו לי 45 דקות, הרווחתי. לא הייתי מנסה להגיע לשעה, שעה זה קצת יותר מדי. אפשר לדבר איתו קצת, אבל... אפשר, עכשיו אתה חושב אבל עסקי, נכון? אתה לא חושב? לא, לא, כאילו... אוקיי. אני רואה את היתרונות האלה... נכון. לא פחות, אם לא יותר אחר. נכון, פשוט אם הוא מסוגל לעשות אימון של חצי שעה, 45 דקות, אני רוצה לשמור על הדופק הזה, ואני לא רוצה... אם יש את הצורך להפסקה, אז בטח ובטח שכן, אבל אם יש לו את הסיבולת והוא מסוגל, אז תנצלו את זה. בסדר? תוציאו את המרב. מבחינת הטייפ, כמו שאמרנו, אתם מכירים את פיט, דרך אגב? כן. סבבה. אז מבחינת הטייפ, אז ברור שאני רוצה להכניס כוח, קרדיו, זה איזשהו ראשי תיבות כזה, לאיך אני בונה אימון, אז הפיט, איזה פריקוונסי, אינטנסיטי, טיים וטייפ. סבבה, זה כאילו האלף בית שלי לפני שאני בכלל מתחילה. זה מה שאני בדרך כלל כותבת לי כזה בצד, ואז מפה אני עוברת שלב. וכשאני עוברת שלב, בדרך כלל מה שאני עושה, אני ממש לוקחת דף, עושה לי טבלה, במקרה של פייג' אני עושה לי טבלה של 5 עמודות, תכף אני אחזור לזה. אני מגיעה לחמש עמודות האלה וכותבת לי יום ראשון, שני, שלישי, ככה את כל הימים. ואם אני יודעת שאם המאמן הוא הולך להתאמן 3 ימים בשבוע, מבחינת הכי טוב שיכול להיות, כמובן שזה תלוי זמינות של המאמן ושל המטופל, אבל מבחינתי השלושה ימים האלה ייכנסו כמו שעשיתם, יום ראשון, יום שלישי ויום חמישי, כי אמוני כוח יהיו בימים האלה. ואני משתדלת שאמוני כוח לא יהיו back to back, שיהיה לי באמצע את הקרדיו, במידה ואני מפרידה. אוקיי, כמובן שהטבלה הזאת תראה מאוד מאוד שונה אם יש לי רק 3 ימים והוא לא נותן לי 5 ימים ואז אני כן אצטרך לעשות באותו יום כנראה גם כוח וגם קרדיו. אבל שוב, במקרה שלנו זה מה שאני עושה. יום ראשון, כוח ובאלנס ומסיים את תמיד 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 בגמישות, אלא אם כן אני יודעת בוודאות שפייג' יעשה את המתיחות שאני אומרת לו לבדו. בסדר? במידה ולא, אני עושה איתו את המתיחות. אז יום ראשון, יום שלישי ויום חמישי שלי נראים אותו דבר מבחינת הרעיון, כמובן שהתרגילים יהיו קצת שונים, מבחינת הרעיון הם נראים אותו דבר, ויום שני ויום רביעי יהיו באופן עצמאי, ימים של אירובי שכמובן מתחילים עם חימום ונגמרים עם מתיחות. כתבתי ככה למטה דיווח במטרה להעלות טענות, אז את הזכרת את זה קודם, וזה באמת הדבר שאני עושה, אם אני נותנת להם שיעורי בית, הם צריכים לדווח לי על השיעורי בית. כי אחרת השיעורי בית האלה לא יקרו, נכון? אתם סטודנטים, אתם יודעים, אם לא באים לכיתה ואומרים לכם, אוקיי, איך זה שיעורי בית, מה עשיתם? אז זה לא קורה. אם אין מבחן אומרים... את מבקשת ששלחו לך באותו רגע או אימון אחרי את שואלת? לא, בדרך כלל אימון אחרי אני שואלת, ואז לדוגמה, יש לי מישהי שצריכה לעשות אופניים, יש לו אופניים בבית, אז היא אומרת לי, היום עשיתי על לבל 3, פידלתי במהירות כזאת וכזאת, עשיתי 2 כזה מייל, הדופק שלי, היא מודדת דופק, יש לה שעון, היא קנתה לה אפל וואץ' כזה, אז היא אומרת לי, הדופק שלי הממוצע היה 100, והמקסימום שלי היה 106, נהדר, יופי. אז כזה, ממש ברמה שידווחו לכם. יש מלא אפליקציות, או יש שם עוד נכון, שמרות, גם אפשר להתקשר אליהם, כאילו לראות את הנתונים שלהם דרך האפליקציות, השאלה על איזה רזולוציה וכמה מתאמנים יש לכם ולאן אתם רוצים ללכת. ולפעמים זה גם מכביד מאוד על המתאמן, שהוא צריך שם לרשום מגילה כל איזה. אני למשל, נכון, אני בוואטסאפ וזה מצאת מבחינתי כאילו. נכון, אבל לי נגיד הנתונים שלה, אצלה ספציפית, אני כן חשוב לי, כי אנחנו פה מסתכלות על הדיסטנס. ברמת הלא בודד, אבל אני רוצה לראות שיש איזושהי מגמת שיפור בדיסטנס משבוע 0 לשבוע 8. סבבה, ואז אנחנו מעלות או את מספר הדקות או את העצימות שעובדת איתה. אז זה ככה בכללי. סבבה, ואז אני מתחילה להגיד, אוקיי, אבל מה אני עושה בכל יום? אז השלב הבא, ופה גם נתתי לכם ממש כזה דוגמה ליום אחד של האימון, אבל לדוגמה, אימון כוח, במחשבה שלי, אני כל הזמן חושבת על תרגילים שעוזרים לי, שמדמים לי כמה שיותר את חיי היום-יום. אוקיי, אז בגלל זה הסטפ-אפ שנתתם, מעולה, מעולה, מעולה. אין כמעט מבוגר שעבדתי איתו שלא הכנס לי סטפ-אפ, במידה והיה אפשר, שלא היו בעיות אורתופדיות, או גם בלנס, הרבה פעמים אני פשוט מתחילה, וגם אם אין בעיות של בלנס, אני תמיד עושה את זה ליד משהו שאפשר להחזיק. גם אם הבאלנס יחסית בסדר, תמיד שתהיה את האפשרות הזאת. אז חימום דינמי בדגש של באלנס, מה הכוונה? קודם כל אנחנו מכירים את ההגדרות של חימום דינמי לעומת סטטי, נכון? כן. אני בעד חימום דינמי, אני לא בעד חימום סטטי.
יש לזה גם המון מעבר לפן הפיזי, יש לזה, כאילו, מבחינת מה עדיף לי, מה זה, חימום דינמי, באופן, מהפן הפיזיולוגי שלו, הוא מאיר את הגוף, הוא מאיר את המוח, ההורמונים, הנורוטרנסמיטרים, כאילו כל הדברים שקורים בגוף, הם מכינים את הגוף לפעילות. חימום סטטי עושה בדיוק את ההפך, הוא אומר לגוף, הגיע הזמן ללכת לישון. זה לא מה שאני רוצה לפני תחילת אימון. אז חימום דינמי בעיניי תמיד, בתחילת אימון סטטי, תמיד, מתיחות, תמיד בסוף אימון. ודיברנו על זה קודם, איפה אני מכניסה את הבאלנס? החימום הוא אחלה מקום להכניס באלנס. אם אתם מכירים, הליכת טנדם, סבבה כזה. מה זה קרה? מעולה, זה ריקודי עם, זוכרים? אז כזה. סיכול חילוף בעברית, סיכול חילוף. סיכול חילוף. סיכול חילוף. בואו שבתם מים, זה גם מים. שבתם מים. אז כזה, עכשיו זה, אפשר לקחת אותו. קודם כל, להצלבות האלה, יש משמעות הרבה מעבר רק לחימום עצמו, זה מעולה למוח, לפעילות של המוח, ההצלבות האלה. וגם, אפשר לקחת את זה כזה, ואפשר לקחת את זה כזה, על כדורגל, שהוא כבר טס את זה הלוך חזור, כל אחד בלבל שלו. הליכת ברכיים לחזה, אוקיי? אז גם פה אני יכולה לעשות את זה בצורה הרבה יותר מורכבת, שזה יהיה, אני עכשיו מרימה ומחזיקה שתי שניות, אוקיי? לעומת כזה. הליכת החייל, שעושה עבודה נהדרת לחימום ההמסטרינגס. עמידה על רגל אחת, אז עמידה על רגל אחת גם, הוא מוכן לעמוד על רגל אחת או שהוא עדיין לא מוכן ואז אני צריכה באמת סביבה קצת יותר תומכת, וגם עמידה על רגל אחת יכולה להיות, איך אני יכולה לאתגר את זה יותר? לעמוד על פיתה. לעמוד על פיתה זה הרבה יותר קשה מלעמוד על רצפה. סביר להניח שאנחנו בכלל לא נגיע לשם, נכון? עצימת עיניים, עוד שלב שהוא, ניסיתם פעם לעמוד על רגל אחת ולעצום עיניים? ולהחזיר משהו גם תוך כדי שאני מדרגת. גם, אז זה יכול להיות באמת, לקחת את זה להמון המון מקומות. אז אנחנו גם מתחממים, גם עובדים על שיווי משקל והרווחנו באמת שתיים במכה, ואז אני מגיעה לחלק של הכוח, סטפ-אפס, עמידה וישיבה. זה יכול להיות סקואט, אם הוא לא צריך את הכיסא, ותרו על הכיסא. לרוב הם כן יצטרכו את הכיסא, אבל אם לא צריך, אפשר לוותר עליו. שכיבות צמיחה על הקיר, מעולה. נחיצת כתפיים גם מעולה, פול דאון, אפשר להשתמש ב... או TRX, אבל נגיד אין TRX, אז קונים את הגומיות ושמים כזה מאחורי הדלת, פלנק, זה תרגיל שהם נורא אוהבים, כי יש להם איזושהי תחרותיות כזאת עם עצמם של לכמה שניות הגעתי, וזה מדהים, כאילו הפלנק, אני מצאתי את זה כתרגיל כאילו... באמת, יש לי מטופלת שעכשיו הגענו לכמה עשינו פעם אחרונה? 80 ומשהו שניות. וזה עשה לה את היום. בנסטאטים? לא, מה זה? פלנק. על הפגיעות מתכוונת? לא, לא, לא. אפשר להתחיל בשיפוע אבל. אפשר, אפשר. כל אחד שיקח את זה למקום שוב. אפשר להתחיל על קיר, אפשר להתחיל על כיסא. להגישים על כיסא. למבוגרים, בכוונה. נכון, אז יש כאלה שיכולים לעשות את זה פה, על כיסא. מישהו יכול לרדת על המקום המתאנסים או לא לעשות? זו כולה לא על זה משהו, בסגר שלישי, אני לא יודעת, אני שואלת אותך. אנשים אחרי שבץ מוחי, אני עשיתי איתם עבודה סטטית, זאת אומרת עבודה איזומטרית. בדרך כלל לא. בדרך כלל לא. אז זה כן כל שבץ. אני כמה זמן אחרי השבץ המוחי. זהו, נכון, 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 נכון. נכון. קדימה. תקשיבי, אנחנו שנים בפסיכותרפיה, עבדנו איתם כזה, אני בא לי למות, אתה קורא היום. לא יכול להיות LTP בלי עצימות, לא? אין מתליך במורה. אז כמה זה מכניס יגאל? זה תלוי, אם יש אחרי שבת. אם הוא יציב רפואית, אם הוא יציב רפואית, נכון, אם הוא יציב רפואית, וכל גורמי הסיכון שלו עוזר. איך אני יודעת אם הוא יציב רפואית? אם הלחץ דם שלו בסדר. הוא הלנתי על... הוא לא התחיל איתי אימון בלי שיש לי אישור מהרופא, הרי זה ברור. נכון. אבל בתוך זה... אז אני כתבת לרופא. אבל אני בתוך זה... אם הוא על מדללים, אם הוא על מדללים. הוא הכל, יש לי מתאמן עכשיו, יש ואם הוא חוכה בגורמי הסיכון, אין סיבה שלא. תתחילי, מהדרגה, אין סיבה שלא. להפך, הם צריכים יותר מכולם, החבר'ה האלה. איזומטרית ספציפית? לא, היא מדברת על איזומטרית. היא מדברת על משהו מאוד ספציפי. לא, מבחינת לעשות פעילות גופנית, בארצות הברית מתחילים היום באשפוז. היה לך התקף להם, מתחילים באשפוז. לא מחכים. זה ברור, אבל זה ברור. אני שואלת ספציפית איזומטרי אחרי שבץ. ספציפית זה. למה לא אבל סתם שאלה? אנחנו לא מכירים. כי זה מעלה את הלחץ. איזומטרי מעלה לחץ דם? כן.
אז כן, זה נורא תלוי באמת, כמה זמן אחרי ומה, נו, כמה מבחינת התרופות, אנחנו נמצאים כאילו על איזה מינון של תרופות. אם אני על מינון מאוד מאוד גבוה, אני לא יודעת מי אתם כמה מציפון. אבל שוב, אנחנו נכנסים פה לדברים כאילו מאוד טכניים, שגם אני לא חושבת שיש לכם את הידע הזה, בדיוק, אז אנחנו כבר נכנסים לתחום ה... הפארמה. למדנו פרמקולוגיה בשביל שלך. זה בדיוק המקום שלנו לעשות את הגישור הזה בין ההבנה של פרמקולוגיה לבין האימון ולדעת לשלב בין הדברים. ואני מרגישה שלי לפחות יש שם חוסר של להבין בדיוק עד הסוף. אני חושבת שהמקום הזה זה מקום מאוד מאוד קשה, כי התחום הזה הוא כל כך רחב. ואם בעיניי יש לך איזשהו ספק ואפשר ליצור קשר עם הרופא עצמו, עם הקרדיולוג לצורך העניין, אז זה מה שהייתי עושה, אם יש את האפשרות. אוקיי, אז בחזרה לפה, אז פלנק, בק אקסטנשן, וכמובן בסוף נסיים במתיחות, אלא אם כן פייג' אומר לי, מבטיח לך, אני עושה גם את המתיחות כמו שצריך. אז זה נגיד סתם דוגמה לאימון כוח. אם הייתי עושה אותו ביום ראשון, שלישי וחמישי, יכול להיות שהייתי קצת מגוונת, אוקיי? אבל זה ככה משהו כללי כזה שבאמת יש פה הרבה אלמנטים מחיי היום-יום. מבחינת אימון אירובי, שעה זה המון. שוב, אם הוא יעשה שעה, ברור, אם הוא יעשה שעה מעולה, נהדר, לא יודעת, אני לא מחזיקה שעה בריצה ואז עוד חצי שעה בריצה ואז עוד חצי שעה באופניים, אין סיכוי בעולם. אבל מבחינת הבנייה של האימון אירובי, גם תמיד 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 מתחילים בחימום דינמי, כמובן שהחימום יכול להשתנות ולהיות יותר ספציפי לפלג הגוף שאותו אנחנו הולכים לאתגר בו ולפעילות הספציפית עצמה. הייתי עושה בסביבות 20-30 דקות כדי גם להשאיר בסוף זמן למתיחות. שוב, מה שמבחינת אירובי יכול להיות הליכה בשכונה, יכול להיות אופניים מניחים, יכול להיות ריקוד בקבוצה, כל אחד באמת. דיברתי פה קודם עם מישהי, אחד הדברים שהכי חשובים כשאני עובדת עם מישהו בעיניי זה שהוא יעשה משהו שהוא נהנה. אם הוא לא ייהנה, הוא לא יחזור. אוקיי? הוא יעשה את זה למשך חודש, חודשיים, שלושה, שישה, אבל זה לא יהפוך להיות אורח חיים. אנחנו רוצים שזה יהיה אורח חיים. אנחנו לא מחפשים דיאטה קיצונית שעושים חודש ואז אחרי החודש מה קורה הלאה. אנחנו מחפשים באמת להכניס את זה לשגרה שלהם. שאלות על החלק הזה? כן, אני חופרת, סליחה. הכל בסדר, אבל זה אנחנו פה. את עושה אקטיבי שהם עושים לעצמם או שאת עושה פסיבי? אם הם עושים את זה איתי, אז אני כן אעשה איתם. אז כן, את עושה. אני כן אחזיק את הרגל ואני כן, אבל הרבה פעמים, שוב, אין את הזמן הזה, אבל זה מאוד מאוד חשוב, אני לא רוצה לוותר על זה, אז הם יעשו זה. אחד הדברים מבחינת השיטת דיווח הזאת, אז זה אומנם לא שיטת דיווח, אבל אחד הדברים שמצאתי שהוא מאוד מאוד עוזר, זה להגיד להם לשים סטופר. ואז נגיד אני מחליטה שהם עושים מתיחה במשך 30 שניות ובמשך 60 שניות, אז אני אומרת להם, תשימו טיימר. לכל מתיחה, כי אחרת זה נראה כזה, נכון? אוקיי? אבל אנחנו יודעים היום שחמש שניות מתוח שריר לא עושה שום דבר. שלושים... קצת יותר, מחמש. אני מותחת 60, אבל בסדר, וגם פעם הייתי מותחת 90, אבל עכשיו אני נצחה. אוקיי, אז סיכום. אחד הדברים שהכי חשובים זה לבנות תוכנית ספציפית. אני חושבת שדיברנו על זה, אתה זרקת פה, זה מאוד אינדיבידואלי וזה כל כך נכון. כל התחום הזה, אני יכולה לתת לכם המון המון דגישים והמון גיידליינס וכאלה, אבל באמת, כל בן אדם הוא עולם ומלואו, לכל בן אדם יש דברים שהוא אוהב לעשות ושהוא שונא לעשות. אם אני אגיד למישהו ששונא לשחק כדורסל, איך לשחק כדורסל, הוא לא יבוא אליי שוב. סתם אני זורקת כן. את ה... זה, אבל באמת כאילו להכיר את הבן אדם, להבין מה הוא אוהב, שהתוכנית תהיה ספציפית מבחינת, מבחינת העצימות, מבחינת כמה להרים, כמה חזרות, כל הדברים האלה למה שהוא צריך ספציפית. גלו אכפתיות ויצרו קשר אישי, גם דיברתי על זה המון. היצירת קשר אישי הזה זה באמת, זה משנה את החוויה גם שלכם וגם שלהם. הנאה מעלה את המוטיבציה, כמו שאמרתי, לבחור משהו שבאמת כיף לעשות אותו, משהו שהם נהנים לעשות אותו, לא משהו שהם כאילו רואים את הפרצוף שלכם וכזה, אוי, עוד הפעם היא באה. מבחינתי, שמירה על מצב קיים אצל דמנטים זה שווה ערך לשיפור יכולות אצל בן אדם בריא. מה זאת אומרת? התחלתי לעבוד עם בן אדם דמנטי ואחרי חצי שנה, מבחינת המסוגלות שלו להרים משקל, המשקל נשאר אותו דבר. מבחינת הקצב הליכה, הקצב הליכה נשאר אותו קצב הליכה.
מעולה. סביר להניח שאם אתם לא הייתם שם, זה היה קורה. אז מבחינתי, שנייה, מבחינתי שמירה על מצב קיים, מהיום הראשון שהכרתם אותו לשלושה, שישה חודשים, שנה אחרי, שמירה על מצב קיים מבחינתי, זה שיפור, זה שווה ערך לשיפור אצל בן אדם בריא. אוקיי? כי אם אתם לא הייתם שם, סביר להניח שזה... ואם הוא משתפר במדדים, בכלל נהדר. אני רציתי לשאול אם יש לך איזושהי נקודה שיכולה אולי לעזור לי ספציפי. אני מלמדת במועדון של דימנטים וגם במועדונים של גמלאים. אז אין לי באמת את האפשרות לעשות תוכנית ספציפית אישית לכל אחד, אבל כן עולה הסוגיה של גם לשמור עליהם ברמה הבטיחותית וגם להתאים תוך כדי אנשים שהם כל כך, כל כך עדין, זה צריך לקרוא ויש לפנה בליכון, וזה צריך לקרוא ויש לפנה, נכון. כי אולי יש לך איזה משהו שיכול... ויש עוד סוגיה קטנה, אני לא יודעת, כאילו, אני מלמדת יוגה, אז אני כן בשאיפה שהם יהיו יחפים. אוקיי. כי מאוד קשה למנהלות של המועדונים. אוקיי. הן מחברות את זה לכל מיני, סתם מישהי נגיד, התיישבה על חצי כיסא ונפלה. זה לא קשור לזה שהיא הייתה... כאילו זה התירות שלי, הייתי צריכה באמת לוודא שהיא עומדת קרוב לכיסא שלה ואולי להסביר לך באמת את ה... לדוגמה, אני הולכת, את יודעת, חור שוב לתינוק על החשיבות של ללכת יחף, שאתה מרגיש את התחושות שלך, בדיוק, הוא הרבה הרבה יותר טוב. אני אישית לא רואה עם זה שום בעיה, נהפוך הוא, כאילו הבנות שלי הלכו יחפות בחורף, בקיץ, בדשא, בבוץ, כאילו זה... החשיבות הזאת של להרגיש, ובעיקר בגיל הזה ש... עכשיו, זה לא שהם עושים אותה, הם עושים יובה, אז לרוב אני מניחה שהם במזרון, בישיבה, אז... זהו, אז נראות לי, אם הם יחפים, אז שישבו. אבל באמת, יש לי מטרה מאוד רצינית שהם יעמדו, הם כל היום יושבים. אז תסביר להם את המאחור של זה, מבחינה... זה יותר בעייתי בימי כוח, כאילו, להיות יחפים ביוגה זה... ביוגה כולם יחפים. כן, ו... כולם יחפים ביוגה. אבל באמת אולי גם להסביר להם את הפרופיוספשן, כאילו, את החשיבות של זה. ובקשר למה שאמרת קודם, אם יש לי איזשהו משהו מבחינת כאילו ההליכונים וכאלה, זה בעיה, כי אני לא יודעת, את יודעת, מה גודל הספייס, אולי פחות אנשים, אולי זה יעזור, אני לא יודעת, את יודעת, מבחינת המסגרת, מה האפשרויות. אפשר לעשות גם יופי של אימונים בישיבה, יופי של אימונים, בלי להישען, אפשר לעשות אימונים קשים בישיבה. נכון, לא, אני הייתי באימונים כאילו שבאמת, ישבתי עם חבר'ה בני 70-80 והתבגשתי, היה לי קשה. כי זה גם דעת, זה משהו שאני גם לא רגילה עליו, אז פתאום, כאילו כל מיני דברים שהייתי כזה, וואו, אני כאילו אחרי כמה חזרות מתנוונת פה בכיסא. אני שואלת שאלה גם ספציפית למתאמים שלי. בפרקינסון הרבה פעמים אומרים דווקא לעשות דואל טאסקינג. דווקא לעשות, נגיד, הליכה תוך כדי, את משלבת קוגניציה, חשיבה שהיא, את עושה את זה באימונים שלך? יש לי מטופל, איזה ש... נראה לי הזכרתי אותו, הוא היה, לצערי הרב. היו לו ימים שיכולנו לשוחח תוך כדי, והיו ימים שלא יכולנו לשוחח תוך כדי. ופה באמת החשיבות הזאת של... כאילו להכיר את הבן אדם ולהבין באיזה מצב הוא הגיע אליי. יש תורת אימון מיוחדת לפרקינסון. זה נכון. המוזיקה שם, החידה, עוזרת לצערים. בקיפרון, היא מוציאה אותו מהקיפרון. נכון, פשוט אותו נגיד ספציפי, זה אותו אדם שהם יוצאים להליכות ביחד, שהוא גם היה דמנטי. ופשוט שמתי לב שיש ימים שזה באמת עוזר, ויש ימים שזה נורא מבלבל אותו, וקצב ההליכה נהיה הרבה יותר איטי, והוא לא שם לב לכל מיני בורות ומכשולים בדרך. כן. אבל כשהיינו מצליחים לדבר, זה היה נורא נורא עושה. זה לא רק לדבר, אפילו גם משימות. יש עוגת קשב אחת, והיא צריכה להתחלק, וחשוב להכניס את המרכיב הזה, לאתגר את עוגת הקשב הזאת לעוד דברים, ובחיים תמיד זה דואל טאסק, הכל כמעט מה שאנחנו עושים. אתה צריך להכניס את זה, כשזה מתאים, בצורה מובנית, באותו... בשלבים. זהו, ואני כאילו תמיד, אני מאמין שלי זה באמת exercise is medicine, זה איזושהי גלולה כזאת עם מדהימה שאם מזיזים את הטוסיק זה פשוט עושה פלאים לגוף, התופעות לוואי של פעילות גופנית הן מדהימות, אז פשוט תפיצו את זה, תפיצו את זה, כאילו גם למשפחות שלכם, גם לחברים שלכם, גם למטופלים שלכם, זה באמת, כאילו הולכים להתאמן כי רוצים להוריד במשקל ועל הדרך קוראים פלאים,
אז זהו, אם יש לכם שאלות, אני אשאר פה, האימייל שלי, למי שרוצה, בכיף, תכתבו, וזהו, תודה רבה. תודה רבה.